נולד ברוסיה, קיבל חינוך מוזיקלי, ניגן בחליל ולמד באקדמיה למוזיקה. בראשית שנות ה-70 עלה עם משפחתו לארץ. ההורים התגוררו בנצרת והוא למד באולפן עולים אקדמיים בחיפה. היה עליו לדאוג לפרנסת המשפחה. הוא נדד עד לנתניה וניגן בתזמורת עולים בערבים והמשיך בלימודיו באולפן בחיפה. הקליטה הייתה מלווה בקשיים רבים. בשנת 78 הבורסה נפלה והתזמורת נסגרה. הישועה הגיעה מסימון, חברו מרוסיה, שעבד בקונסרבטוריון בפתח תקווה והזמין אותו לעבודה כמורה לחליל. הוא נקלט בהצלחה חרף קשיי השפה וחינך דורות של תלמידים במוזיקה. הקים את התזמורת שצברה הצלחות רבות והפך למנצח שלה. קבלו את בעצם זה אולפן קליטה שלי. פה קלטו אותי ופה אני התחלתי את הדרך שלי בארץ ישראל פה. וכשהגענו זה לא היה את זה, זה היה רק בבנייה נדמה לי. וכן, זה היה בית בעצם. פה בעצם כל ההצלחות, מה שהיה לנו פה בחיים שלי, הקליטה שלי, זה היה בתוך הבניין הזה. אני מאוד חששתי, כן, מעלייה. המקצוע של מוזיקאי, ידעתי, יש פה עבודה, אין פה עבודה, אולי צריך להיות סבל, אבל... מוזיקאי? סבל, גרושיק. אבל באמת הייתה קליטה די טובה. הקונסרבטוריון זה הבית הראשון שלו, הוא משקיע את כל כולו פה. יתרון לימוד נגינה בקונסרבטוריון לעומת לימוד במגזר הפרטי נותן לך אופק עתידי לגבי התקדמות בנגינה, מקצוענות, מקצועיות. רק כן? דגש, בוא אני אתן רק דוגמה, כן? אותו דבר, לאט בקצב כזה, כן? במהירות הזאת. אבל שמת לב, דגש, דגש, דגש אני עושה. אתה מתקדם מבחינה טכנית ומבחינת מוזיקלית, קטעים מעניינים מאוד. לפני זה הייתי בבית ספר מנגן, וכאן זה הרבה יותר הרמה, הרבה יותר טוב, ואני מבין יותר במוזיקה. תלמידים נחשפים ללימודי נגינה ושירה בכלי קשת, בכלי נשיפה, פיתוח קול. מנגנים דו, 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 יד השנייה מנגנת רה, מחליפים פה, הקדמה, זהו לחכות אולי, ביד השנייה רה, וריח של עוגות לחכות, מי, כל מי שבא סביבה, פה, שפה יפה מאוד, רק פעם אחת וסול,
המאסטרו של פתח אריה ראובן. מה נשמע? כל כך הרבה זמן לא התראינו. נו, אתה כן. פנסיונר צעיר ואני פנסיונר ותיק. עוד מעט אני מצטרף אליך. אבל אתה תחכה, אבל רק תחכה לי. אתה לא מבין תחכה. שלא לעבוד זה גם כן מקצוע. מה אתה אומר? השלט נשאר, אה? אני אומר שעברו רק 40 שנה. מה אתה אומר? מה שרציתי להגיד לך, שהיום חשבתי מה אני זוכר בעצם מהימים הראשונים שלך בקונסרבטוריון. אתה עלית בעלייה של שנות ה-70, שזו הייתה עלייה שנקראה אז וילה וולבו. כלומר, המדינה יצאה מגדרה כדי לקלוט את העולים החדשים. אז חשבו שנותנים חינם וילה ווולבו לכל עולה שמגיע לארץ. ושכחו לציין שגם בשביל הווילה וולבו הזה צריך לעבוד. אמנם קיבלו הקלות, אבל היה צריך לעבוד. אז התחלת לעבוד פה. למעשה עשית תחרות לבן דוד שלך שהגיע גם כן. לא, קודם אני הייתי. אבל גם הוא ביקש לעבוד פה. לא חשוב, הוא הלך לאשדוד, אתה נשארת פה, התחלת לעבוד והתחלת לעשות גם כל מיני עבודות צדדיות. טוב, ניגנתי גם בכל מיני פסטיבלים. היה זה פסטיבל מזרחי ופסטיבל חסידי, זה בתזמורת של סם לואיס. ומכל הכסף שאספת לא קנית וולבו, אבל קנית סימקה. כן, סימקה הורייזן. ואז שמתי לב שכמה ימים הסימקה הזאת לא זזה ממקום החנייה שלה בקונסרבטוריון, ושאלתי, מה כאן קורה? ואז הסתבר לי שהווילה שלך היא בתוך הסימקה, שאתה בעצם ישן בלילות בסימקה, כי לא היה לך בדיוק איפה לישון. אני באמת חייב המון תודה לחברי הטוב, נחמן יריב. באמת הוא, נדמה לי, חצי שנה אחרי שעליתי ארצה הוא קיבל אותי לעבוד בבית תזמורת בלוד. באמת, זה חלק מהקריירה שלי פה בארץ, בתור מורה לחליצת. לא הקונסרבטוריון זה הבית הראשון. נכון, זה ככה. דלמן, הוא צריך לשמור עליו כמו על אתרוג, הוא צריך להיות מאותרג פה. אסור לתת לו לצאת לפנסיה, צריך לתת לו להמשיך לעבוד פה. הוא פשוט יוצא מן הכלל. צריך פשוט לשמור עליו ולתת לו את כל מה שהוא מבקש, נקודה. תזמורת פתח תקווה של הקונסרבטוריון הגיעה לאן שהגיעה בזכות קודם כל המנצח והמוביל מיכאל דלמן, וכמובן בזכות המורים והתלמידים שעושים עבודה יוצאת מן הכלל ומגיעים להישגים מאוד מאוד גבוהים. כן? רגע, למה מעמוד אחד עוד פעם? היום יש לנו קונצרט, איך אפשר מעמוד אחד לנגן? הנה בריטונים מנגנים. ודיברנו על תיק, לא אחד. אתה לא מנגן ולא נותן לו לנגן. אתה מפריע לו לנגן, תסתכל עם טובה. איך אפשר שתי טובות להסתדר על עמוד אחד? את זוכרת את הקונסרבטוריון הישן? כן. האקוסטיקה הזו הנוראית הייתה. הייתי חירש, הילדים היו יוצאים מהחזרה בהלם. אחרי זה היו ממש הפצצות, היה פרטיסימו. פה זה באמת, אנחנו קיבלנו, זה לא 100%, אבל לפחות זה אין מה להשוות. התהודה שהייתה בחדר הזה עם 50 נשפנים שמנגנים, זה היה דבר שאי אפשר היה לסבול. ויום אחד הבאתי את מנכ"ל העירייה,
ואז מיכאל ניגן בפניו. לא, אמרת לי, תן לו. אז אמרתי למיכאל, תרביץ את מרש צה"ל הכי חזק שאתה יכול. המנכ"ל יצא כשהוא אוחז באוזניו, ואחרי כמה שבועות אישרו לנו תקציב לבנות את הבידוד האקוסטי. טוב, תראה, המבנה ההוא היה מבנה ישן, באמת היו... הוא בכלל לא היה מיועד לזה. לא היה מיועד מראש להיות לחדר תזמורת, זה היה טלאי על טלאי על טלאי, כמה אפשר להוציא את הטוב ביותר. פה עברנו למבנה חדש, השקענו בו הרבה, יש עוד הרבה לשפר, אבל אנחנו נמצאים במאה חדשה, במאה אחרת. אז אני מקווה שלפחות השמיעה שלך תישאר כמו שהיא, לא תרד. אני לי גריסרו, אני מנגן טרומבון ובריטון. אני מנגן בתזמורת הלאומית של ישראל, הבוגרת. אני מנגן גם בתזמורת של האקדמיה בתל אביב. מיכאל דלמן הוא לדעתי איש חינוך מצוין. הוא דורש, זה מה שטוב, הוא דורש גבוה, הוא יורה גבוה, וזה מה שמוביל אותו בעצם להצלחה של התזמורת והתזמורות האחרות שהוא מנצח אליהן. דלמן זה הפנים היפות של עיריית פתח תקווה. דלמן מקפיד על כל דבר, לא ב-99.9 אלא ב-100%. רק עם הבימוי. בוא נברח פנימה. זה מרגש, אנחנו רק באוריגינלי. אוי, אוי. וואו, כשדיברת, כל כך השתנה לך, כל כך נהיה, הכל צבר, הכל נהיה צבר. צבר, כן. לא יכול להיות שזה, בואו, וואו, וואו. שלום. זה אימי שלי. שמעתי עליך הרבה סיפורים. נכון. וואו, זה מאוד מרגש. ילדה קטנה, התלמידה שלי הראשונה הייתה בארץ. נכון, נכון. ג'ינג'ית, מה זה ג'ינג'ית? וחרוצה. באמת הייתה הכי טובה הייתה. נכון, הייתי טובה בנגינה. אני הוצאתי את החליל, לא נגעתי פה שנים. אני אראה לך אותו, הגמיינאוט הזה. הגמיינאוט שכן, עליו ביחד כנראה. נכון, נכון. וואו, אני הזכרתי בדברים, בואו תשבו לכם, תשבו פה. הוא היה איש מקסים, הוא היה איש מקסים, מקסים, מקסים. בכלל לא, אני לא מתחברת לקטע הזה של חינוך ספרטני, ממש לא. ממש ממש מקסים. אבל בטוח שהייתי קשור, אז הייתי רוסי אז. אז שיטה רוסית זה... אני לא זוכרת את זה ככה. כן? אני לא זוכרת את זה ככה, בכלל לא. בכלל לא. הפוך אפילו. לא, אני זוכר, הייתי מזמין אתכם בנוסף לשיעורים. כן, המון השקעה, המון שעות, המון עם הלב, המון להבין את המוזיקה. אני חושבת שדרכך התחלתי להבין את המוזיקה, מה זה באך, כאילו להבין, אבל בכלל לא רסטריקטד, מאוד משהו מהלב, כאילו משהו מאוד אם אני צריכה לדייק, זה בכלל לא משהו מהראש, זה מהלב ומהבטן, ככה זה נגינה אני לא זוכר איך אמרתי את זה עם התנועות, ניגנתי עם התנועות. כן, כן, ממש. אמרתי, אל תזוז זה כל כך, אבל זה בא טוב. נכון, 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 מאוד מאוד, וואו, אני זוכרת גם שלקחת את החליל והיית מדגים לי, וואו, איזה יופי, אני ממש זוכרת את זה, שהייתי מחכה שתיקח ותדגים לי קצת. וואו. אני מאוד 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 מעריך את המוזיקליות שלך ואת היכולת שלך להפיק מיצירה מוזיקלית משהו חי שתופס אותך ואתה כולך נכנס לתוך זה, זה יש לך ולאף אחד אין את זה. זאת אומרת, אתה יכול כל כך להתרגש ממוזיקה, כל כך לחיות אותה, כל כך שהיא נהפכת אתה כולך. ואני תמיד שאני מאזין לך ורואה אותך בעבודתך, אז אני מרגיש ככה הרבה פאתוס והרבה... דרמה. דרמה בדיוק, והרבה אמוציה ורגש, וזה חם וזה לוהט.
על הבמה, תזמורת פתח תקווה. נותנים למפתח מיכאל דלמן. דלמן הביא את התזמורת למצב של אימפריה. זה דבר ייחודי בארץ, וזה חייב אותו לעבודה מאוד מאוד קשה. אתה רואה איך שהילדים עם העיניים אוכלים אותו. זה דלמן, הוא אוהב את הילדים מההתחלה עד הסוף. מה שדלמן מצליח לעשות בתוכנית עבודה שלו, זה מפעל חיים. ופה מתחיל את התותי פה, כן? כן. זה קצת קשה לנגן. 5 שמיניות. כל התזמורת. אין מה לעשות, חומר דורש. לא, אבל 5 שמיניות זה על... טה, טה, טה. 2-3, כן? 3-2. טה, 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 טה. טוב, מתחיל את המקצב של בוריס פיגובט, כן. לפני קונצרט זה בדרך כלל, אני הייתי מגדיר את זה כמתח קרב. באמת, זה מתח, זה תזמורת נוער. יש ילדים בגיל 11 גם, אתה לא יודע לפעמים מה לצפות מהם. אומר, בהצלחה, בהצלחה. לכולנו בהצלחה. 37, כן? היא מסיימת להיות מוכנים ל-37, כן? אחרינה. קונצרט זה קרב. טוב, שיהיה לנו בהצלחה. הבוקר חוצה, ואתה כבר מתחיל להכיר את השביל הקבוע בנוף החולף. זה יכול לעייף, כי כבר מזמן אתה כאן ועדיין המשכת לרוץ. השפתיים אומרות רק הגוף לא מבין, ובכל זאת הגעת. מי היה מאמין שכל העולם נראה שגם אתה קיים בין כל המהומות ומכל החלומות. הבנת את הדרך שתמיד אתה נלחם ולא תמיד יש מי שיבין. אבל היי, מי היה מאמין?
מיכאל. כן, פה בעצם קיבלת אותי. הגעתי לכאן בלי שום מילה בבל, אתה ניסית פה להביא. קיבלתי אותך וכמעט פיטרתי אותך. אחרי כמה שנים. בהתחלה היית רץ לכל מיני מקומות ולא תמיד הגעת בזמן לעבודה ולפעמים גם שכחת שאתה צריך ללמד. אז איך היום קוראים לזה? עשינו לך שימוע. ואחרי השימוע הדברים הסתדרו. לא, אתה הזמנת אותה ואמרת, מיכאל, או לכאן או לפה. נסעת עם כל מיני להקות לחוץ לארץ, ללוות אותם בחלים. בקיצור, הרבה חלטורות. אבל בסופו של דבר, מיכאל קודם כל הקים בית. אני חושב שקודם כל הוא החליף מולדת. הוא החליט שישראל זאת המולדת שלו. הוא החליט גם שפתח תקווה זה הבית שלו. ופה היו לנו תמיד חילוקי דעות, כלומר, לא היה ברור אם הוא גר פה או גר בבית שלו ברחוב אחד העם. כי כל שעה שהיית בא לקונסרבטוריון היית נתקל במיכאל. אני חושב שהדבר החשוב שקרה בתזמורת, קודם כל שמצאנו את המשוגע לעניין. כלומר, מפעלים כאלה קמים ונופלים לא רק על תקציבים, אלא קודם כל האם יש לך את המשוגע לעניין. ונפלנו על משוגע לעניין. ללא דלמן אני הייתי מלחין אחר. זה מה שאני יכול להגיד עכשיו. כי לפני שאני הכרתי אותו, אני תמיד התייחסתי לתזמורת כלי נשיפה כאיזשהו הרכב זוטר, לא מעניין, מנגן מרשים, ולסים, מכרזות וזהו. פתאום הוא פתח עיניים שלי, אני הבנתי שזה עולם שלם ומושלם ואפשר לעשות הרבה דברים להרכב זה, והוא תמיד נתן לי רעיונות. אף פעם לא חשבתי לכתוב מוזיקה סימפונית לתזמורת כלי נשיפה. פתאום הוא בא עם רעיון שהוא חולם על יצירה על מצדה. לא, יצירות ישראל, כן, על ההיסטוריה של ארץ ישראל. כן, אבל קודם כל על מצדה. ואני זוכר טוב שאתה ניגנת את מצדה. של פיגובט. של פיגובט, כן. זה אני זוכר מצוין, כן. ומאוד התרשמתי. תגיד לי, אלי, אני רוצה להבין, רוב המורים שלך הם רוסים, ודלמן שהוא מנצח התזמורת הוא רוסי. איך הם נכנסו לעניין הזה של המוזיקה הישראלית? כאשר ב-2001 התחלנו בכיוון הזה של ערבי זמר ישראלים, כמו ערב לזכרה של נעמי שמר, כן, אהוד מנור, ועוד רבים אחרים. כאשר התחלנו בנושא הזה, באתי לדלמן ואמרתי לו בפירוש, בואו ניתן יד. עכשיו, התגובה שלו הייתה תגובה יוצאת מן הכלל. התלהב מאוד מהעניין, וישר אמר, בואו נלך קדימה, בואו נשיג עיבודים בתזמורת צה"ל ובמקומות אחרים, ונלך ישר, ובאמת, תוך שנה, הערב הראשון יצא לדרך, וזה ערבים שקרבו גם בין הקהל לקונסרבטוריון. אחד הדברים החשובים והמיוחדים לקונסרבטוריון פתח תקווה זה בעצם השיתוף פעולה, האווירה שאתה נכנס לקונסרבטוריון, האווירה שאתה מרגיש את החום ואת המשפחתיות שאופפת פה את הקירות ומופנית כמובן אחר כך גם לצוות ולתלמידים. זאת תמונת הפרסקו הגדולה ביותר בין כמה עשרות פרסקות שצייר האומן חואן אונסיס בין השנים 86-89 בראש אחד וביוזמה משותפת עם מנהל הקונסרבטוריון ראובן אריה. אי אפשר לומר היום שיש קונסרבטוריון בלי ציורי קיר. כלומר, ציורי הקיר היו וחייבים גם בעתיד ללוות את הקונסרבטוריון בכל מקום, כי זה חלק בלתי נפרד מהישות של הקונסרבטוריון. מה הבעיה יש לך, חבר שלי? אולי צריך להחליף את הפקק? אופנקי. ליסה, לך. קח את זה. קודם כל לעשות... יש, כן, בעיה, יש בעיה. זה פקק, כל הזמן זה צריך נטורלי הכל לעשות. רק נטורלי. זה הכי חשוב. טיפה
כמו חדש. 100% עכשיו אני חושב. עכשיו צריך לבדוק קודם כל. סולימון בבקשה. דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. בבקשה, לאט. בסדר? אני שמח מכל הלב. נו, בהצלחה. יש הכנה. אתה כאילו 3 רבעים, אבל רבע ראשון... אבל פה יש לך 2-3 פה, כן? יש שם יצירה לזו? ים פדרם טוב? פרומנד, מה זה? פרומנד. ים פדרם פם פים פדרם. כן, זה הליכה. כן, ויש לנו פה חליל, יש לנו פה אבור. כן, אבל פה יש לי כמה... בואו נתחיל מההתחלה. הנה, נראה שיש פה 4 תיבות פתיחה. כן, נכון. כן? זה יתחיל בפתיחה, זה בסדר. לא, אני רוצה מההתחלה להתחיל. ים פקדם פם פם, טם תגדם טם תגדם, ים תגדם פם פם. מיכאל, אתה זוכר מה תמיד היה סלע המחלוקת עם התזמורת והמורים בקונסרבטוריון? אתה לא זוכר. לא. איך אתה לא זוכר דבר כזה? סלע המחלוקת תמיד היה מי יופיע סולו עם התזמורת בסוף השנה. טוב, הייתי תמיד שולח אליך. אני לא רציתי להיכנס למערבולת הזו עם המורים, במיוחד עם המורים ממחלקת פסנתר. אז בעצם אתה היית מחליט. אני פחדתי לקחת, לא רציתי לקחת לעצמי, אתה היית מחליט תמיד. אבל עוד דבר אחד, בנסיעות אתה זוכר שהיינו נוסעים לחו"ל. כן. אתה היית גם פסיכיאטר, גם פסיכולוג של תזמורת. כן? זה חלק מהעבודה. היה לנו הדרכה או מקום ראשון או לא חוזרים לארץ. מה שאפיין את העבודה שלנו, כפי שאני ראיתי את זה לפחות, זה הערכה הדדית. כן, אני באמת נהניתי מהשנים האלה, מפני שהיה למי לפנות, להתייעץ עם המוזיקה. היית בא לחזרות שלי, כן, הייתי איך, תמיד הייתי מקבל באמת עצה מקצועית. אבל זה היה רחוב דו צדדי, זה לא היה רחוב חד סטרי. כן, אבל בניהולו של הפסיכיאטר והפסיכולוג הגדול, אריה ראובן. נכון מאוד, נכון. הוא יצר אקלים עבודה כזה, שכל אחד נתן ממיטבו לא נגד הקולגה, אלא כדי להשלים את הקולגה. זה אחד למד מהשני, זה אף פעם לא היה חד כיווני. כן, אנו היינו באוסטריה, שלאבינק, אתה זוכר? זה היה 5 תזמורת פרופסיונליים, ופלוס שלנו תזמורת כלי נשיפה. אנו קיבלנו שם פרס שני, אחרי שוויץ. בציורך, כן? היינו כולם לינה הייתה באולם ספורט, כולם ביחד, בנות, ופתאום, ובוריס הוא בן אדם אינטליגנט. אנחנו כולם שוכבים במיטות, ופתאום בוריס מופיע עם פיג'מה. ילדים לא ראו את זה, מה זה פיג'מה? ובוריס כמו אינטליגנט, הוא התלבש ויצא וגם בבוקר לצחצח שיניים הוא יצא עם הפיג'מה. מסודר. זה אני לא זוכר, אבל שהייתה לי פיג'מה אני יודע. זה אני זוכר. זה לא נורמלי. היה מאמריקה, מקנדה, משוויץ, אוי, תזמורות. פרופסיונליים. היו מעל גיל 21, ואצלנו זה נגנים בני 12, 14, 16. באינטרלקן, אחרי קונצרט. פתאום אני נתפס לי והשפיזו אותי מיד. כן. ולמחרת הייתה לנו כבר תחרות בשלנגינג. ואני חשבתי זהו, נשארתי בלי ביצוע בשלנגינג, נשארתי בלי
בלי הקלטה, הכי חשוב שיהיה הכל בסדר איתו. למחרת הייתי למחרת היה בשלדמינט, ואחר כך הוא ניצח את... עם היד אחד, פה היה לי פה את הזה, עם היד אחד ניצחתי. והנה, כמה שעות לפני הקונצרט מקבלים טלפון שדלמן ברכבת, מגיע ברכבת מיוחדת, יחד עם מורה שהיה יחד איתו, לקונצרט. והקונצרט התקיים, כאשר יד אחת מקובעת בצד הגוף של דלמן, והוא בעצם ניצח והייתה הצלחה מאוד מאוד גדולה. זה המיוחד אצל דלמן, העקביות, העמידה בלוח זמנים, הרצון וההתמדה ולהצליח תמיד בעניינים שהוא מטפל בהם. הצגתי את זה. אצלך באמת, אתה היית אומר, רבותיי, אנחנו לא באנו לקבל את המקום הראשון, לא להילחם, אתם כולם מוכנים, ילדים, אתם צריכים להראות מה שאתם יודעים, ולתת הכל מה שטוב, מה שאתם יודעים לעשות. תנגנו את הכי טוב שאתם יכולים. כן. הוא אמר לי שיכול להיות מעניין אם מישהו יכתוב, או אני אכתוב יצירה מתבססת על מוזיקת יהודי תימן. אני לא הכרתי בכלל את החומר. ישבתי 3 חודשים, רק שמעתי, עד שהחומר נכנס לתוך הגוף. דלמן ביצע את זה, אף אחד לא האמין שתזמורת ילדים יכולה לבצע את זה. הם ביצעו בהצלחה רבה. אחר כך, אחת מהתזמורות הכי טובות בעולם, קוסי וינד אורקסטרה, ניגנו את היצירה בפסטיבל בטוקיו. אחר כך בחרו את היצירה לבצע בספרד, ואחרי שביצעו את זה בספרד ובקונגרס וסבה, הם אפילו לקחו את זה להוצאת לאור ספרדית, והנה בבקשה תווים של היצירה. ופה כתוב שהיצירה הוקדשה לתזמורת לנשיפה של קונסרבטוריון פתח תקווה ולמנצח מיכאל דלמן. תמיד, כל מנצח בעצם יש לו איזשהו סוד שאף אחד לא יכול להבין. למה אצלו התזמורת מצלצלת ככה, ואותה תזמורת עם מישהו אחר מצלצלת לגמרי אחרת. עכשיו, למיכאל יש את המזל, או את הידע, או את הכישרון, לגרום לכך שגם תלמידים שהם בעצם, כשאני הכרתי היטב את התלמידים, חלקם לא היו תלמידים כל כך מוכשרים, ומה שנקרא לא ידעו לנגן כל כך טוב. אבל הסך הכל של התזמורת היה הרבה יותר גבוה מהפרטים שמרכיבים אותה. לעומת תזמורות אחרות שיושבים נגנים לפעמים מעולים, אבל הסך הכל הוא פחות מהתוצאה הסופית. ואני חושב שזה הקסם של מיכאל, שברגע שהוא עולה על הדוכן, נוצר ריכוז כזה, ונוצרה גם בתזמורת במשך השנים מסורת של אחריות למוזיקה ולחזרות ולהכנות, והוא אף פעם לא עשה הנחות לאף אחד. שירתתי בנ"מ, היה לי תותח 20 מילימטרים. הנה, רואה פה, רוזי. אניה. גם אני. אני חי. היי. מה אתה עושה פה? מה יש? מה פתאום? עברתי פה על יד זה ונזכרתי פתאום, הייתי כלי מלחמה.
הזכרתי שהייתי פה גם בצבא, הרבה שנים במילואים בנ"מ. מה זה? זחלן, כן. אבל תעזבו את המלחמות. תעזבו את בואו תסתכלו איזה נוף פה. תראה איזה יופי. זה מטופח. מה מזכיר לך בצ'רנוביץ? מה היה? היה פרוט, מים, מה זה מים? אבל לא נתנו לנו ללמוד שחייה. עד היום אני מפחד מים. עד היום אני לא יודעת. יש לי פחד מים. לא, אני טבעתי שם פעמיים. אם את זוכרת מה זה. בטח. זה בוריס עשה, לא רק לי. כן. ברוסיה, מי שבא לישראל, היה אסור להביא זהב. אז היו מביאים כמה טבעות, ובוריס שלי היה עושה טבעת אחת, שיהיה משקל, אז לכל הגברים, לבן דוד שלך... לא, אבל זה אני קיבלת לא. זה ההורים שלי... לא, אחרי שסיימתי את האוניברסיטה הזאת, נתנו לי את ההורים שלי, הזמינו אצל בוריס. הנה, מיכאל דלמן עם הזה, והוא כתב... בוא נראה אם נזכר במשהו, תראה לי תמונות. רק אני נשארתי ובת דודה שלי. הנה אמא ואבא. כן. כל המשפחה, כן. מיכאל היה ג'ינג'י, וקראנו לו ג'ינג'י, לא מישה, ג'ינג'י. הנה בא ג'ינג'י. אהבנו אותו מאוד. הוא היה לב טוב ושמח, ותמיד היה עושה קונצים. הנה, זו התמונה. יום ראשון במזרח התיכון. רק עליתי ארצה. וזה למחרת הצטלמתי פה. כן, זה מול האולפן זה. ומי זה? מוניה. מוישה. מוישה, כן. מוישה מטציקל. מה ואתה הקטן. מישה הקטן, ג'ינג'ל. זה מה שנשאר לי, כן. ימים הראשונים בארץ. וזה בתזמורת, כן, שעבדנו. איזה חתיכה, אתה פה עם הפסנתר. וואו, וואו, וואו. הייתי אצלה כמה ימים. זה האהבה שלך. האהובה שלך. היה. המטוס נחת, כן, בבן גוריון. זה היה בחורף, כן, שעלינו ארצה. הדוד שלנו לקח את המשפחה שלי, פגש לנו ולקח אותנו לנצרת עילית. ואנחנו, זה היה בלילה, בדצמבר נדמה לי. בלילה אתם היינו מסתכלים מהצד, אמרו בארץ ישראל אין מים, אין אגמים, אני מסתכל בכל פינה. פה אגם, שם אגם. וזה... בבוקר שקמתי וחזרתי ראיתי שזה הכל מכוסה עם הניילון של התות שדה. אז חשבתי שזה אגמים. כשכותבים טקסט צריך פתיחה, משהו שמתחיל, שפותח את הטקסט. צריך גוף, את הסיפור, מה יש. וצריך איזשהו סוף. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם. אני עליתי ארצה ב-77, בחורף 77. והאולפן הזה היה אולפן רק לאקדמאים בשפת הים. צעירים, מה זה צעירים? בגיל 28. קיבלנו אוכל ולאיזה דמי כיס. למחרת כבר עזבתי את האולפן, הייתי חוזר רק לישון. דיברתי את השפה זה איטלקית, אז כבר ניגנתי בתזמורת, הייתי חוזר רק לישון ולאכול שם. הייתי נגן של חליל צד, התחלתי ללמד בקונסרבטוריון פתח תקווה, ועד היום אני ממשיך לעבוד שם. הרמה של מוזיקה במוזיקאים פה בארץ היא אחת מהגבוהות בעולם. אני עובד היום, מנצח בקונסרבטוריון פתח תקווה. המורה לעברית אמרה לי, מיכאל, לאן אתה רץ? תלמד את העברית, תספיק להרוויח כסף. לא האמנתי לה. אז למדתי את העברית כבר בדרך, ברחוב, בשוק, אחר כך למדתי את העברית עם הילדים שלי. אני עזבתי את הארץ הרבה לפני כן, 20 שנה לא הייתי בארץ, או שלא עבדתי בארץ. וכשחזרתי, אז אתה, שהוא למעשה היית עולה חדש,
כלומר... כן, יחסית, כן. יחסית, אני נולדתי בארץ, אבל בשבילי זאת הייתה ארץ זרה. ואתה הכרת כאן את האנשים, והכרת את המנטליות, ואיכשהו יצא מצב אבסורדי, שאתה היית יותר בן בית בארץ מאשר אני באתי אחרי 20 שנה בגרמניה, ממש לא הבנתי מה קורה כאן, מי נגד מי ומה וקורה. אני זוכרת אותך, אבל שהשתלטת נורא בקלות על השפה. כאילו בדיעבד, עכשיו שאני משחזרת. עד היום... איזה שטויות. שטויות. לא הלכתי ללמוד את זה, הלכתי ללמד אתכם. במקום ללמוד את השפה. ממש אני זוכרת את הקטע שכאילו קבענו את השיעור הבא, ואמרתי לך בצהריים. אני לא הבנתי כדי. לא, היה את הקטע עם החטא וההי, כאילו זה נראה לך כל כך משהו. אותו דבר. באמת, אני הייתי רושם בבית ברוסית, את המילים בעברית וקורא. את זה. כל ההראות הייתי כותב. איך להחזיק לי, איך לנשוף, איך... אבל זה... זה כרמל. הגענו לבניין הזה, כן, הוא לא היה מאוכלס. ישר משדה תעופה, אף אחד לא רצה לבוא לכאן. אמרו לנו לנצרת עילית, אתם תקבלו דירה, אז נסענו לכאן. פה הייתי באמת, ההורים שלי גרו פה איזה מין 5-6 שנים, הייתי בא פעמיים בשבוע מחיפה לבקר אותם. אבל עכשיו באמת קשה לזהות הכל, הכל נעשה צפוף פה. אבא שלי שכל החיים עבד בתור נפח, הוא לא יכול פה לשבת בלי לא לעבוד, אז לשכן היה מוסך, אז זה בא לעזור לו. ברגע שהם עברו לאשדוד, לא הייתה באמת שם עבודה, אז הוא הלך להתנדב בבסיס של ימאים להשקעות, היה משקיע את הדשא, היה מנקה שם, רק בהתנדבות, רק לא לשבת בבית. ואחר כך בית כנסת והבסיס. זה מזכיר לי באמת את כל הילדות שלי, ביליתי באמת בבית כנסת, היה לנו מקומות משלנו. עליתי לתורה, אני זוכר את המקומות שלנו, אפילו עד היום איפה ישבו על יד הקיר המזרחי, זה מקום מכובדים, בעלי מקצוע, למרות שאבא שלי היה נפח, אבל זה היה מקצוע מכובד. עיתונות סגרו את בית כנסת בשנות 60 והפכו את זה לאיזה מפעל, נגריה. לא מזמן ביקרתי בזה בצ'רנוביץ. בעצם זה היה ליד הבית שלי. וזה כואב את הלב שאתה רואה את כשאבא שלי הלך לעולמו. הייתי פה איזה 3 חודשים, הייתי בא לכאן קדיש. על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל הנשמה, גודלו וטובו מעלה עולם, דעת ותבונה סובבים הודו.
תמיד כשאני אעלה על הבמה, זה תמיד באמת עד כמה זה חבל שאם לא זכינו לראות אותנו, איך התקדמנו פה בארץ ישראל, שבאמת הם כל כך חלמו על מקום של ארץ ישראל. הייתה משפחה מאוד מאוד גדולה, מאוד אוהבת, ומאוד מכבדת אחד את השני. מגיל קטן הם היו ביחד, וגם אחרי המחנות ריכוז, גם יגשו במקום אחד, וגם לפה, לארץ ישראל, הם גם הגיעו כולם ביחד. אנחנו יודעים שגם אני ולובגן, שאחת מהאמרות המובילות פה, שגדלה את הדורות של נגני צ'לו, אחת מהמובילות בארץ. ובאמת אנחנו מאוד מודים להורים שלנו, שבאמת עבדו באמת קשה וחסכו את הכסף ורק לממן לנו את הלימודים שלנו. אבל הם חלמו על ארץ ישראל והגיעו לכאן. ובזכות ההורים שלי, אני באמת הגעתי לאן שהגעתי, ולזה אני מאוד מודה להם. אין שילוב יותר גרוע מאשר טיפשות ורוע לב. ואין שילוב יותר מוצלח מחוכמה וטוב לב. העניין הוא שאנשים שהם באמת חכמים והם גם טובי לב, אין לך כמעט אנשים כאלה. אתה הוא אחד כזה. תמיד אני הרצתי את שני הדברים. טוב הלב שלך וחוכמה אנושית שאני באמת רק יכול לקנות בה. ואתה מבחין ויודע להגיד לי, מוטי, כך וכך, וכך וכך. ואתה עושה הכל הפוך. לא, אני לא עושה הכל. איפה שאני... מה? הלכת לקנות לך דירה, אתה זוכר? אמרת, מוטי, אל תיכנס לי כאן. כן. זה לא תמכור את זה, לא? קנה. זה נכון. לא, איפה שאני עושה מה שאתה אומר, אז אני שמח והכל טוב. איפה שאני לא עושה מה שאתה אומר, אני מצטער אחרי איזה שנים אני מצטער. הלכת לקנות את הרכב מיד שנייה, לא, מחברה. אחרי שבוע זה יצא את העגל. נכון. אבא לפחות היה עובד בבקרים, ובצהריים הוא היה חוזר בדיוק לשעה הביתה, ככה בין העבודה בבתי ספר, לבין תלמידים, לבין קונסרבטוריון, והיה בדיוק את השעה הזאת שהיה לי, כשהייתי חוזרת מבית ספר, שהוא היה מחמם לי אוכל, וזה היה כאילו, שזה מצד אחד ילדים, לא הרבה ילדים זוכים ככה לראות שעה את אבא, ואז בערב הייתי מחכה לו, אני חושבת, אם הייתי מצליחה עד 9-10 בערב, שהוא היה חוזר אחרי החזרה, בדרך כלל לא הייתי מחזיקה, ורק לחכות לראות שהוא בגיע הביתה וללכת לישון. וזה גם מה שדחף אותי ללכת לקונסרבטוריון בגיל כל כך צעיר, כי זו הייתה הדרך לראות את אבא, מ5 עד 5:30 בהפסקת מורים, להתגנב לחדר מורים, לראות אותו. הייתי יושבת בחדר של עזרא כל הזמן, זיכרונו לברכה. כן, אף אבא. הוא היה מדהים והיה מחלק לכולם אוכל, והייתי מבלה שעות, וזה דחף אותי להצטרף למקהלה בגיל מאוד צעיר, רק כדי להיות באותו מקום שאבא בעצם נמצא בו, כי אין לי דרך אחרת לראות אותו. לא הייתה דרך אחרת לראות אותך, ואז פתאום היו באים ילדים מהתזמורת, ואני הייתי פתאום מרכז העניינים, כי אני הבת של דלמן, וזו הייתה הגאווה הכי גדולה שיכולה להיות, ורק שאני אספר איזה סיפור מביך עליך של הילדים, תהיה איזושהי פיקנטריה עליך, כמו מה אכלת או איך נחרת בלילה, ואני הייתי פשוט מרכז העניינים. היו המון שעות שלא יכלתי אולי לחוות אותך כמו שילדים אחרים חווים, מורים שיושבים בערב ומדברים ואיך היה, אבל מבחינתי הכיף הכי גדול היה שאבא היה אומר לי, טוב, תחכי עד 8:30, היום אני לא נשאר עד מאוחר, אני נחזור ביחד הביתה. מירית, איזה דברים מרגשים שאמרת עכשיו. זה תזמורת ומקהלה בסך הכל עם ילדים. היום באמת בחזרה טל התרגשה, מה זה? מתחילה לבכות. אנחנו גם מתרגשים. נכון, מיכאל? בוודאי מתרגשים. מתרגשים מאוד יפה, בסך הכל זה סיכום של השנה שלמה. יש לנו עבודה מעניינת.
הילדים לא נותנים לנו להזדקן. שיהיה בהצלחה. אוי, אוי, אוי. להתאמן ולנגן מסטרווינסקי ועד למאלר זה הישג לא ייאמן ולשלומית היא המנהלת של המוסד המכובד שלנו היה כמו בית ונזכור אותו לעד תודה ליוסי אשר דאג שהכל יקרה תמיד בזמן וגם לדימה אשר דאגת שכל כלי פה יתוקן ולמורים שלימדו אותנו לזייף טיפה פחות ובזכותכם שבסוף הצלחנו אנו מודים לכם מאוד